בקיצור, אנחנו מדברים על תופעה שנקראת צניר, כי היא מזכירה את המילה צניר. הנה, עכשיו התחלתי, בוא. לא, כבר הסברתי לו, ואתה יכול להמשיך. יש פה, אתם רואים שזה נראה, אני עכשיו מחזיק הפוך לסלע כמובן, שם הוא ככה. אבל יש התחלה שנראה כמו צינור, אם אני ממשיך, יוצר כאילו עיגול. התופעה הזו, גם הגיאולוגים, אני חושב שהם מתקשים בלהסביר אותה, תכף נשמע, אבל יש להם שתי גרסאות, שכמובן כל גיאולוג קצת חושב, חלק תומכים בגרסה הזו, בגרסה השנייה. הגרסה אחת היא קצרה והשנייה קצרה יותר. הגרסה הראשונה אומרת, שנחל עתיק או נחלים עתיקים שזרמו בגבהים הרבה יותר רציניים מאשר הם זורמים היום, הם שקעו לאט לאט כתוצאה מתזוזה, רעידות, הם זורמים ובדרך כלל בנקודות העיכול שלהם הם זורקים את המים החוצה, הכוח הצנטריפוגלי. אז המים שנזרקים החוצה אוכלים את הסלע ולאט לאט נוצרת לנו צורת הצינור הזו, אוקיי? זו גרסה אחת. הגרסה השנייה אומרת ים עתיק. הרי אנחנו יודעים שהים כיסה את כדור הארץ, נסוג, חזר, נסוג. בשלב מסוים זה אמור להיות סוג של חוף, והגלים גודדים את המקום הזה. זה פשוט נכנסים בו שוב ושוב ושוב לתוך הסלע, עד שהם אוכלים חלק ממנו, ונוצר את הצורה הזו. יש גרסה שלישית. קדימה. ועכשיו הגרסה שלישית של הגיאומורפולוגים, או של אחד לפחות מהם, זה פשוט מערה שהתמוטטה, זה הקשת שלה, וכל השאר התמוטט ונעלם ונסחף דרך לתוך הנחל הזה. טוב, הצבעה. אני יכול להגיד לך שאת אחת הגרסאות אתה כבר אמרת, היא הגרסה של מרבית הגיאולוגים, הגרסה הראשונה שהיה פה נחל שזרם. מה שהוא עשה, הגיר עצמו הוא לא אחיד מבחינת החוזק שלו, החלק העליון יותר חזק מהתחתון, הוא גרד את החלק התחתון, גרד, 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 החלק העליון נשאר שלם ונוצר הצינור הזה. עכשיו מה שקרה עם הנחל, הוא לא רק בקיר חתר, אלא גם כלפי מטה. והכלפי מטה הזה הוא הגיע עד למטה שם. ולכן אנחנו רואים בקיר למעלה את הצניר, ויכול להיות שאם נרד למטה נראה עוד כמה תופעות כאלה. יש לי קצת שני, קצת שני של הר. אם הולכים בגרסה הזאת, אז הולכים בקרמל ומודדים את הצנירים. אין המשך, אין המשך, צניר אחד הוא פה, השני הוא כאן, השלישי הוא שם, שום דבר, אין שום קשר בין הדברים האלה, לקבל את זה כזה, יש גם סיפור של הים, של הגלים שהם מורידים, צריך משהו שיהיה באותו גובה, בלבל אחד, יש בספרד. יש בים.